בחור אחראי. אם גם אתם לא הפסקתם בשנה האחרונה לזמזם את השיר ג'וני, אתם לא לבד. פתאום ג'וני, קמון, יוצא לחלוק. קורף עוד סיגריה, מדליק את היום. ג'וני, תמוני. ואני לא כמו ג'וני, רוצה לחלום. הזמר בר צברי עשה כברת דרך ארוכה מאייל גולן קורא לכם, דרך הלהיט ג'וני שכבש את המצדים. מנגן ושם. ועד לתפקיד הראשון בסדרה החדשה של יס ישראלי, מנגן ושר. אני קודם כל מוזיקאי, באתי ממוזיקה. אלוהים כנראה אוהב אותי, שזכיתי לשחק. ברחוב מזהים אותך כבר? אני קורא לי ג'וני מדי פעם. בטח אחרי הסדרה יקראו לי קצת גילי. עד שכולם ילמדו ויבינו מי זה בר. לא, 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 ביקשתי לבילה בירושה. בסדרה מגלם צברי את גילי חדד, ילד פלא שמופיע במועדונים וחולם להיות זמר, אך כשאביו מת בפתאומיות, הוא נקרא בין הניסיון להגשים את החלום לבין לקיחת אחריות על המשפחה שלו. נראה לי אתה קצת מתבלבל, אתה לא אבא שלי. וואלה. זה אחד הדברים הכי גדולים שקורים לי כרגע בחיים. בעצם הסדרה הראשונה שאני משחקת בתפקיד כזה גדול, בסדרה של מבוגרים. הכובע דרך אגב. הכובע לא בא היום וזה פדיחה שלי. אני פשוט לא מרפסת, יבאתי מחזרות של פסטיגל. פעם ראשונה בפסטיגל? נכון, נכון, זה מרגש, זה לא נקלט. אז ישראל כזה כבר אומר לנו, תקשיבו חברים, בחדר שלי יש מסאג' זה, תבואו תתפנקו. לצד צברי משחקים גם ססון גבאי וג'וי ריגר, כשהגיע לפרמיירה לראשונה עם בת הזוג כרמל בין. לא, בעצם כן, אולי כן. המפקדת לא היה בגלל הקורונה. נכון, יכול להיות שזה פעם ראשונה. קורה לפעמים שאתם מתחרות על אותו תפקיד. קורה לנו, בטח. אז מה עושים? זוג אופרת? אנחנו יודעות, אנחנו ברגע שאנחנו מבינות שמי מספרת את הסיפור הפעם, אז זה שלה, וזהו. איך היה עם בר? בר פעם ראשונה משחק. כן, אבל הוא שחקן נשמה, הוא יודע הכל, הוא פשוט ספץ. עד שהוא לא אמר לי, לדעתי ביום צילום כזה, חמש, זו הסדרה הראשונה, ראשונה, ראשונה שמשחק בה, לא האמנתי לו, כי הוא כל כך מקצועי. בסדרה מתארחים אגדות זמר ים תיכוני כמו יהודה קיסר, אישי לוי ויואב יצחק. זה אנשים נפלאים בפני עצמם שלא קשורים בכלל למשחק שזכיתי לעבוד. אני לא יודע אם הוא למד משחק אגב, אבל מהיום שהייתי איתו מאוד מאוד טבעי. תשמע, הוא פעם ראשונה משחק, אני לא שמעתי עליו. אני חייב להגיד את האמת, עד שלא שמעתי, ג'וני תמוני, ג'וני, מה? הבחור מוכשר ברמות. עשה לך חשק, שחק בעוד סדרות? לא מאמין. אולי הישרדות, משהו כזה? תשמע, תלוי בכמה אפסים מדובר.